这个人吧，挺聪明。יש צילום, יש צילום של מישהו ששותה פחית כשהוא מסתכל על הרצח. והם שתקו לי בפנים, ואני רצתי, והתחננתי, וצועקתי, עשינו, עשינו. זעקתי לעזרה, ואתה פשוט רואה את השנה בעיניי. ועשיתם שבת? באנו לעשות חג אצל ההורים, לעשות עלייה לרגל לכותל. לא, ראית שהכל היה בהתכוננות, הם ידעו מתי. ראית שהם יודעים איך לפעול, מה לפעול. מי החברים שלהם שם, אתה רואה? אנחנו היינו צנחנים בלבנון, במלחמת השלג. לעולם לא נגענו בתינוק, לעולם לא נגענו בשום דבר. מי נגע בדבר כזה? כל הפליטים שברחו מביירות וכל זה, רק עזרנו להם וטיפלנו. מי נגע בתינוקות? מי נגע בדברים כאלה? מה שאני יכול להגיד לך, דבר אחד, שאת דיבור על עולם. משתדלים, צריך חייב. וצריך הרבה תוחות נפש. גם הגיבור, הקדוש השני, שבזכותו יש לי נכדים. נכון, נכון, נכון. בזכותו שהוא שיעור איתנו עם נכדים בחיים. מאוד. עודל, הרבה כוחות. בעזרת השם, תמצאי את הכוחות להתגבר ולגדל את הילדים הנהדרים שלך. אמן.